כמעט ערב טוב לחבר הכנסת איתמר בן גביר. אני מקווה, אדוני, שאינך מתרגש מדי מקמפיין ההפחדה של חברינו הטובים מהשמאל מפניך. אני מזכיר לך שלהקת הצווחנים והצווחניות, אשר נושאים עכשיו את שמך ברעד ובחלחלה, מתורגלת בהחרדת עצמה ובזריעת פאניקה מפני אנשי ימין. אתה בטח זוכר מה הם אמרו על שרון, וגם ששרון הפך לסבא הלאומי. אתה בטח זוכר גם את הבעתה שלהם מפני בגין, אותו בגין שהיום הם נזכרים בו בערגה, כאילו היה ממקימי מפאי בכלל. מה הם אמרו על ליברמן ועל בנט ועל שר, גם ממש קל למצוא בגוגל. והנה, ליברמן הוא נסיך השמאל, שר הוא נביא הממלכתיות התל אביבית, ובנט, המתנחל הפשיסט, חובש הכיפה, הוא היום בכלל שותף אידיאולוגי ופוליטי של זהב הגלון ומנסור אבס. אז איתמר, קח את הפאניקה שלהם בפרופורציה ואפילו עם מידה של גיחוך. אבל אסור לך להתבלבל, איתמר. כי עם הכוח הפוליטי ועם המעמד ועם ההצטרפות לממשלה ולקבינט, מגיעה גם הזדמנות בצד הסיכונים. הסיכונים ברורים והסכנות מוכרות, אבל גם ההכרה צריכה להיות ברורה. אתה לא איתמר בן גביר שלפני 25 שנים, אפילו לא איתמר בן גביר שלפני שנתיים. ואת זה אנחנו מבינים ויודעים, וגם אתה. אבל חובת ההוכחה היא עליך. ועם חובת ההוכחה באה גם אותה הזדמנות שדיברתי עליה. ההזדמנות להתבגר ולגדול לתוך ובתוך תפקיד שר. ההזדמנות לראות תמונות לאומיות רחבות ומורכבות, וגם תמונות נקודתיות בהקשרים עמוקים. אדוני, ההזדמנות שאתה מקבל היא יוצאת דופן ברמה הלאומית. אם תצליח לשקם את משטרת ישראל, להשיב את הביטחון האזרחי לרחובות, לעקור משורש את האלימות המטורפת בחברה הערבית, את משפחות הפשע המשתוללות, כמו גם להשיב את המשילות בחלקים של ישראל שעבדו לנו כמדינה, תזכה לשבחים מקיר לקיר, ושמך יתחלף מאוד מהר מכללה להערכה ולברכה, גם בפי אלה שכרגע מציירים אותך כשטן עצמו. ואם תצליח להנחיח ולהגשים וליישם מדיניות לא מתנצלת, לא עוצמת עין ולא מפחדת, בדרך של ניהול נכון ובוגר ואחראי, תעשה גם קפיצה פוליטית בהתבגרותך הציבורית, אשר מתרחשת ממש לנגד עינינו. אני מאוד מקווה שלא תזנח לחלוטין את הבן גביר, ותהפוך לחיה ממלכתית ומסורסת, אבל אל תתבלבל לרגע לחשוב שאפשר לנהל אתגר כה מורכב וכה היסטורי כמו זה שממתין לך במשרד הביטחון של הפנים, בכלי העבודה הפוליטיים שהובילו אותך עד הלום. ככה זה עובד, איתמר. אתה תצטרך להתפתח ולהשתכלל ולשאת את משקל האחריות ואת גודל המשימה הלאומית על כתפיך. אבל אני מאמין שאתה מסוגל לגדול לתוך התפקיד והמעמד, ומול עינינו להפוך לאיש פוליטי שליבו נשאר במקום הנכון, אבל גם כזה שבמקביל לומד לשחק את המשחק בליגה של הגדולים. אני נושא עיניים בסקרנות רבה מאוד לעקוב אחריך בשנים הקרובות, ומתוך אמונה שיש בך יכולות וכישרונות גדולים, אני מייחל להצלחתך ולהתפתחותך, ומבקש ממך למצוא את המזיגה ואת האיזון הנכונים בין הפעיל הפוליטי הנמרץ, שלא אחת פונה לפרובוקציה, לבין השר הביצועיסט שעכשיו אמור לנהל ולהוביל ולהנהיג את אותם שוטרים שיקשו עליו את החיים רק לפני זמן קצר. זה אתגר אדיר, איתמר, והוא יכריע הרבה יותר מאשר את עתידך הפוליטי, אבל אם תצליח בו, עוד מספר שנים מהיום, השם הזה, בן גביר, יפחיד כאן הרבה פחות אנשים, ואולי אפילו יהווה סמל של דור ויהפוך לקול חדש של ישראלים רבים אשר מעשו בבולשיט ומעשו בבלוף. מעשו ביפי הבלורית והתואר מטעם עצמם, ומוכנים ופתוחים לקבל ישראלי חדש וגם פוליטיקאי מזן חדש. השיח ישלב בחוכמה, בין אותנטיות אישית, בין נאמנות לדרך לבין ניהול ואחריות, ואפילו הנהגה, תמצא הרבה מאוד אנשים שיגידו, האמת, הביאו אותי לחינם מבן גביר. אבל זה באמת תלוי בעיקר בך, אולי בכלל אך ורק בך. שיהיה לך המון המון בהצלחה, אדוני. זכור שהאצילות מחייבת, ושגם הממלכתיות אינה מילה גסה, אבל לרגע אל תשכח עבור מי ובשם מי אתה עובד, עם ומדינת ישראל. בעצה קטנה אחת ממני ברשותך, מותר לך מדי פעם להזכיר לנו, וגם להם, שאתה בן גביר. כולם יישארו בחיים, אני מבטיח לך. בינתיים שמור על עצמך, כי איומים רבים ומבקשי רעתך גם. אז באמת, שמור על עצמך, ומכל הלב, הרבה בהצלחה. ערב טוב שיהיה לך, חבר הכנסת איתמר בן גביר.